פרשת בו בעצם מדברת על שלוש המכות האחרונות, הרבה, חושך ומכת בכורות, שהמכה העיקרית שמתו בה 80% מהמצרים היא דווקא מכת החושך, שזה מפתיע כי כאילו המכה המדוברת שכולנו יודעים עליה היא דווקא מכת בכורות, אבל בעצם מכת החושך היא הייתה מכה, מה שנקרא. כי זה מכה, קודם כל בו זה צריך להגיד, זה ב' וא', זה שלוש מכות אחרונות, זה מסודר יפה. ובאמת המכה של החושך היא מכה שהפילה את כולם, כי זו מכה שבעצם הולכת איתנו בעצם עד היום הזה. אז היה חושך גם פיזי, באמת לא ראו כלום. התנגשו, היו בעיות פיזיות, כי היה חושך. אבל היום אין בעיה של אור פיזי, יש הרבה לדים ומנורות, יש לנו שפע של אור פיזי, אבל יש בעיה של אור פנימי. אנשים באמת בתקופה של אהבה עצמית מאוד גדולה, מחנכים אותנו לאינדיבידואל, לדאוג לעצמך, להצליח, להתקדם, להיות ראשון, להרוויח כסף, לדרוס אם צריך, להגדיל את חשבון הבנק שלך, להתעסק עם עצמך, שלא יסדרו אותך, שלא תצא פרייר. זה משפט המאה, שלא תצא פרייר. בדיוק, שאתה תהיה גדול. וזה, בסופו של דבר, בחירה פנימית, חושך גדול. כשאדם מתעסק רק בעצמו, הוא לא רואה את נגעי חברו, הוא לא רואה את חסרונו של חברו, ובעצם הוא לא יכול למלא את החיסרון שלו. כן. וכשאתה רעב, אתה יודע בדיוק מה אתה צריך לעשות. כשאתה עייף, אתה יודע בדיוק מה... אבל כשהחבר שלך רעב, אתה לא מרגיש שהוא רעב. אתה יכול להגיד, טוב, תאכל משהו, אבל ברגע שאדם ירגיש את הרעב של חברו, באמת... למשל, אם אתה לוקח את דוגמת הרעב, אז דווקא אפשר להשליך את זה על הילדים. זאת אומרת, שאם הילדים רעבים, אני ישר בפאניקה. רגע, בואו תאכל... אני קודם כל אוכל לעצמי. אני קודם כל... אתה באמת קודם כל רוצה שאני... אבל לא. אסבע. לא, אבל אולי צריך להרגיש, כמו שאנחנו מרגישים על הילדים, אבל צריך להרגיש את זה על כולם. אנחנו מרגיש את כולם. לא רק על הילדים. שאם הבן שלך חולה, אדם לא ישן בלילה. אם הבן של השכן שלך יש לו כאב ראש, אתה מקסימום תן לו איזה אקמול, אבל אתה תירדם טוב מאוד. ברגע שאדם ירגיש את חסרון חברו, ולא רק את עצמו, אז החושך באמת... יליק לו איזה מנורה קטנה, איזה נר קטן שיעיף את החושך הלאה, ואנחנו נהיה גם באור פנימי ולא רק באור פיזי. אז מי ייתן שנזכה באמת לסלק את החושך הפנימי ולהרגיש את הקושי של החברים שלנו. איך סיימת את זה יפה. תודה.